מרת מילה סניטר ותיק הייתה היא, מר זטרה בנמל היה פקח. את מלאכתם היו גומרים בן בן ארבעים ויוצאים מן הנמל, ואחר כך בשעת פנאי היו הם נפגשים בשניים ומנגנים ומזמרים בקצב רך. היא עבדה בקרנטינה בתפקיד של סניטר, הוא עבד שמי נפקה מינה כפקיד נכס לא חיכר, שמה היה אמרנו מינה, שמו היה כנל זברה. היא ניגנה על קונצרטינה, הוא ניגן על גיטרה. ובכל ערב השקילה עד כפו ראשה ושרה, ופעמים היא הזילה לגיטרה טרה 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 טינה. מר זברה מרת מינה טרה טינה טינה טרה קונצרטינה וגיטרה. אחר כך היה אומר הוא די הפסקתי לו השמעת דבר שפתייך היפות. וסיפרה היא אז לאט ובאופן טקטי על מחלות עונתיות בלתי דחופות, וכמו כן על השירות הפרופילקטי שנועד למניעת המגפות. היא סיפרה לו על אנגינה ועל ספירטוס קיפידה ועל כל מיני רוטינה שדלקת וקטה, והוסיפה וסיפרי בדברי מר זברה גם על כל מיני חולרה של קוליטיס וחררה ועל חינה ורצינה ועל שמן, כי כישרה ונגנה על קונצרטינה לצלילה של הגיטרה. טרה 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 טינה מר זברה מרת מינה טרה טינה טינה טרה קונצרטינה וגיטרה. השתתק הזוג הזה לא מנגן עוד, כי הזמן את פני הזמר מחדש. אין רומנטיקה עכשיו כי בזמננו מרומנטיקה בורחים כמו מאש. מינה אין וגם זברה כבר איננו. אך קדחת יש עוד וקוליטיס יש, יש אמבות אין מספרות וגם ספירטוס קיפידר, ויש כל מיני חררה של דלקת וקטר. תחנת נכס לא נסגרה וקיימת קרנטינה, ויש בלו על כל סיגרה ויש חינה ורצינה וקורונה. אך איה אדון זברה ואיה הגברת מינה שניגנו על הגיטרה לצלילי הקונצרטינה. טרטינה, איי זברה, איי מינה, טרטינה, טינה טרה, קונצרטינה וגיטרה.